כן, היום נרחיב עוד מהספר שלנו בסוד הזמן. כן, מאמרים שעשינו למעלה מ-10 שנים מדי שבוע בשבוע בתיון השישי, וניסינו להראות על ידי גימת הערות כמובן ורעיונות של הקבלה, הסוד, שיש בהם להעיר קצת את המשמעות של הזמן שאנחנו עוברים אותו, סוד הזמן. כן, היום נתייחס עוד פעם לחודשי תמוז ואב, אבל כמובן זו הייתה שנה אחרת, וגם דברים אחרים משמעותיים וחשובים ואקטואליים כמובן. כן, מה שראינו קודם זה שחודשי תמוז ואב במזלות בשמיים הם סרטן ואריה, סרטן תמוז, אריה, אב, ודיברנו כמובן על הרעיונות של המזלות האלה, גם בספר שלנו אין מזל לישראל, נרחבנו על הנושא בספר היצירה. בכל זאת, הדברים שהתייחסנו אליהם דווקא היו יותר גימטריות, סרטן ואריה, גימטריה ישראל, וכמובן שמזלות שמלמדות על מצליו של ישראל, מצב של סרטן, תמיד בורח, מחפש את החור, מרגיש שרודפים אחריו, זה היסטוריה של עם ישראל, צרות על צרות. צד שני, גם יש עניין של אריה, אמנם אריה שומרים, זה אחד ההסברים שאריה מסמל את בבל, כי אריה בתנ"ך, בבל כאריה, ורמז על אריה שהחריב את חורבן בית המקדש. מצד שני, גם אריה מרמז על הכוח של ישראל לעמוד חזק בזמן של צרות. כל סרטן ואריה גימת הישראל, יש ללמד הרבה על מצבה של ישראל בחודשים האלה, כמובן חודשים קשים בין המצרים, זמנים שעם ישראל היו באמת תחת האריות מלכי אומות העולם, רוצה לפגוע בהם, לחבל בהם, במצב של סרטן היו מצב של בריחה, מחפשים בית, רדיבות אחרי רדיפות, גלויות אחרי גלויות, והנה סרטן הרבה הרבה רץ, מחור לחור. אבל יש גימטריה אחרת שעליה נעמוד בשיעור הזה, וזה גימטריה שמובא בספרי קבלה, בעצם הספר שמביא את הרעיון הזה, זה ספר שנקרא מפתח לתורת הקבלה, ספר שמביא הרבה מאוד מושגים בקבלה, מסביר אותם, ומה שהוא מביא שם מאוד מעניין, שהגימטריה של ישראל 541 זו הגימטריה של אור וחושך. כן, מעניין, רעיון חשוב ביותר, מלמד שעם ישראל או שם אור לגויים או שחס ושלום חושך לגויים. הנה, מי ששומע חדשות אולי לא כדאי כך לשמוע, מצד אחד אור, איזה ענקים, ישראל אלופת אירופה, כדורסל, כדורסל משחק יפה, בכל זאת, נו, אבל מצד שני לא עלינו, מה קרה שם קורה בקפריסין, אתה כדאי לא לשמוע, איזה חושך, איזה חיור, איזה ממש חילול השם נורא, עם ישראל צריך לסמל את האור והיופי, מסמל את החושך, וגם אלימות, פיצוץ, ולא עלינו, הרבה חושך בישראל, מה נעשה? כן, אור וחושך, אור, גם מסתכלים על הישגים של ישראל, בהייטק, בדברים אחרים, ברור, אור, ומצד שני, חושך, או סיפורים קשים ביותר. כן, זה עם ישראל, גם שעם ישראל בתורה, עם ישראל, המהות שלו קשורה בתורה, ברבע שהוא עוזב את התורה,
אז חושך, יורדים, יורדים למטה, מטה. זה המציאות. חולת אור, חושך גימטה ישראל, סרטן, ראייה גימטה ישראל. מלמדים את היסוד של ישראל, או ככוכבים, מאירים את העולם או כאפר, שדורסים אותה למטה, למטה. אין פשרה, אין אפור בעם ישראל, כך אומר הסיפור, נוריה נותן לי לפניכם היום ברכה וכללה. את הברכה אם תשמעו את התורה, את הכללים לא תשמעו. אין באמצע, אין אפור. עם ישראל או, או חושך, שחור או לבן. או חושך ישראל. מכן, גילויים, זה מה שהבאנו במאמר, גילויים של חושך וישראל, וכמובן להפך, מובא בחז"ל פי נבואות הנביאים, לצערנו, מה שהגמרא מרחיבה בחלק, פרק חלק בסנהדרין, צדיק ח"ט, וממש מובא שם, שמה יאפיין את התקופה לביאת המשיח? שחיתויות, אפילו בית ועד, יהפך לזנות, מלכות, ממשלה, זולה, זולה, שמושלת ישראל, זה הכל בגמרא, אנחנו אומרים פה, לא בחדשות, גם בחדשות. שופטים גסי רוח, המשלים בישראל, לא תראה את הבגס, קובי רצה להילחם בירי, כן, לא, הנה יש את הבגס. שופטים גסי רוח, הם משלים בישראל, לא הכנסת, לא הממשלה, לא השרים. צרות שהולכות ומתגברות, שרינו. חוסר כבוד של נערים לזקנים, זלזול בתלמידי חכמים ושומרי תורה מצוות. אין את זה היום. ממש תמונה ברורה של התקופה שלנו. עקבית את המשיחה, זה הכל בגמרא. לא רק בחדשות, גילויי הרע שיהיו בצורה קיצונית ביותר לפני בת המשיח מגלה על קלקול גדול. אומר המהר"ל מפראג הסבר עצום, למה זה ככה? דברים עמוקים, אבל הלשון שלו, הביטויים שלו, היעדר והפסד של הוויה הבאה לפני התחלת הוויה חדשה. מבחינת זרע שנרכב באדמה לפני שצומח ופורח. נו, יש תקווה, יש תקווה, נכון? מצב קשה של הידרדרות, ירידה, כיעור, לכלוך, פריצות, מצדים של גאווה, צערנו, ו... ירידה נוראה, פשוט זה לא היה גם מצב כזה שיש התנגדות לתורה, למצוות, זלזול בתלמידי חכמים, עושים הכל לפגוע בהם, בשבת, בקדושה, ריקבון מוחלט. אלא מה? הרקב אותיות בוקר, שיש ריקבון לעם ישראל, אחרי זה יש בוקר, יש אור. זה זה. מעניין שאני שומר את זה, מביאים בספרים משהו מאוד מעניין על התהליך הזה של ריקבון לפני צמיחה, שזה באמת הרמז של המשיח, צמח בן דוד. למה הוא נקרא צמח? למה צמח? משיח יצמח כצמח מתוך ריקבון של אחרי חומר וגשם. מעניין, מעניין. כן? הצמח צומח מתוך הזרע שנרכב, ריקבון נורא, אבל הריקבון הזה מסלק את כל הרע, את כל הלכלוך, את כל הקליפות, ואז הפנימיות יוצאת החוצה, וצומחת ופורחת, הצמח בן דוד. ככה שסימנים קשים ביותר לפני ביאת המשיח, מצב למשל, מה יש לנו עוד שביתת החיות, גם את השביתת רופאים. מעניין שזה מה שחז"ל אומרים, שתהיה תקופה שלא יימצא דג לחולה.
בן יהוידע אומר, מה זה דג לחולם, הרי דגים? אלא דג זה מלשון דואג, פשוט לא ידאגו לחולים, יותר חשוב הכסף מאשר החולים. פשוט מצב שרגש ורחמנות לחלשים וחולים, מה שצריך להיות טבעי לנפש בריאה, יעבד. למה? בגלל התימות רוח. עקבות אחרי חומר וגשם, מכסים בעד הנשמה והרוח. זה המצב. ממש לא יהיה דואג לחולה. יש סיפורים מעניינים שאפשר לראות עכשיו. מה שחזל אומרים, יהיה מצב כזה שישראל יהיו בהם כאלה שיעבדו את הרגש שם. טבעי ואנורמלי, רחמנים, גומלי החסדים, בישנים. איפה הבושה היום? הן. בושה, מתביישים. וכל זה סימן. יחד עם זה יש הסברים אחרים נפלאים על מה שחז"ל אומרים גם מצב ששערים יהיו שקולים. מה זה שערים יהיו שקולים? אז אומרים מפרשים שהכל יהיה שווה, דמוקרטיה, שוויון, כולם אותו דבר. לא יכבדו תלמידי חכמים, בנים לא יכבדו את האבות, בנות את האמהות, נערים לא יכבדו זקנים, חושך, הכל שקול. זה מצב של חושך. מה זה חושך? כתוב בספרים. זה ראשי תיבות, חמור שהוא חמור, וכלב. חמור, חומריות, שור, גאווה, כלב. חמור ידוע, השם שלו מרמז ליסוד החומר, שורש התאווה, חומריים. שור מרמז לגאווה, מסדה גאווה, כן. כלב מסמל שילוב של תאווה וגאווה ביחד, מאוד מעניין. כלב נובח הבהר, תמיד עושה, לכל, לכל. ותמיד הוא הולך בראש, וסוחב את האדון שלו עם ה... לאן ללכת. כן, זה כלב. בספרים כתוב, מפורסם, שחמור זה ישמעאל, שור זה עשיו, כלב זה המלאק. כל אלו, לצערנו, הצעות שיש לישראל מהם, ישמעאל, עשיו, אדום, המלאק, המלאקים, הטרוריסטים, איראן, הולך ביחד, שיש חושך בישראל, במעשים המכוערים, שיש את הגאווה, שור, יש את הכלב, תאווה וגאווה ביחד, זה מצד גאווה, זה השילוב של גאווה ותאווה ביחד. שיש את זה בישראל, אז יש חמורים ישמעאלים, יש טרוריסטים איראנים, יש, הולך ביחד, זה מחזק את זה. לא יאומן. ככה שהתקופה הזאת של אור וחושך גימטריה ישראל, סרטן והיה גימטריה ישראל, כן, אלו מזלות, מצבים של חודשי תמוז ואז. ובהיסטוריה של עם ישראל אלו היו החטאים העיקריים שגרמו לסרות עד היום, המרגלים, שהלכו בחודש תמוז כידוע, אז הוא בסוף חודש סיוון, הלכו בתמוז וגרמו לישראל לחטוא. מה היו החטאים? אז כמובן, יש דעה, גאווה, הזוהר. רצו להיות נשיאים, לא רצו לאבד את הנשיאות, וידעו שאם נכנסים לארץ, צריך כבר נשיאים חדשים. או, יש שומרים תאווה, פשוט נחמד להיות במדבר, לאכול, לא צריך לעבוד, יש אוכל, מים, לא חסר שום דבר. כל הטעמים במן, מה זה החטאים של תאווה וגאווה? זה מה שהשורש של חטא המרגלים, וזה יום פוקדי ופקדתי, כל ההיסטוריה, משלמים בשביל זה, כן? משלמים בשביל זה, בגלל ש... למה משלמים בשביל זה? עדיין אצלנו, עדיין יש בישראל תאווה וגאווה. ממילא יש את השורשים של הרע, ולכן הצרות, הנוראות. וכפי שאמרנו, לא הרחבנו בזה כל כך, אבל ידוע, מזל וסרטן נוצרו לפי ספר היצירה, מיוחס לאברהם אבינו,
באותיות ח' וט'. ח' חטא ירושלים, כך אומרים בעירה ח' ט', ירושלים חטא בחודשים הקשים ביותר של ח' וט', ח' וטומאה. אבל צד שני, גם זה חיים וטובה. לעתיד לבוא, ישראל יעשו שבה, יתרקנו, אז יהיה לטוב. כן, חטא חטא ירושלים, סרטן ראייה, זה התכונה גם אמרנו, שבחודש תמוז ראייה, כן, הראייה מקלקלת הרבה מה שרואים, רואים היום, זה שורש הקלקול של הנוער, ולצער ביותר זה ראייה, מה הם רואים שם? נוגע, כן, פלא, שמתנהגים כמו שמתנהגים, מה מתפלאים על זה? זו הראייה, ראייה זה אסון, זה אסון של המרגלים גם, הם ראו דברים ותרגמו את זה בצורה לא נכונה. אב זה שמיעה, שמעון, נו, מה שומעים היום? מה שומעים היום? נו, לא פלא שחודשים של ראייה ושמיעה, גם ראובן ושמעון, ראובן זה מלשון ראייה ושמעון ושמיעה, הם סרסורי החטא. המעניין ביותר שרוב הצרות שהיו לישראל במדבר היו מהשבטים ראובן ושמעון. ראובן עם כוח כמובן, ושמעון זמרי, כן, שהביאו למיטה של רבים מישראל. ראובן ישרף לכוח במאבקו נגד משה ואהרון, שמעון בזמן זמרי גם קמו נגד משה. אין את זה היום, קמים נגד גדולי תורה. אם כן, מטלות חשובים ביותר, חודשים משמעים ביותר, אותיות, שבטים, וזה בעצם מקור הרע בשאלה שמצא. את הכוחות המיוחדים לעם ישראל שקיבלו בקדושה, רחמנים, בלשנים, גמלי חסדים, אור, לגויים, זה התפקיד של עם ישראל, בתנ"ך גם, אור לגויים, הם צריכים להיות אור לגויים. האמת שאחד ההסברים שמביאים הרבה, בעצם השם שמואל ואחרים, שהסיבה לאנטישמיות שהגויים מקים את ישראל, פוגעים בהם, אומרים, מה זה? אתם צריכים להיות אור לגויים, אבל אתם חושך לגויים. כן, לחנך את עם ישראל זה אנטישמיות, ולכן האנטישמיות הולכת וגוברת. לא קל למגר את זה כפי שחושבים, בגלל שהשורשים עמוקים מאוד. ברגע שעם ישראל לא ממלאים את הייעוד שלהם, ממלכת כהנים וגוי קדוש, ללמד את העולם, להראות לעולם, להיות אור לגויים, מקבלים מכות. נו, אתה יהודי, ייחודי, איפה? ישראל, אתה ישראלי, ישר עם כל, עם שרי כל, שיר לו כל, איפה אתם? לכם עשרות רעות. כן, דברים חשובים, משמעותיים ביותר לזמנים האלה, וכל זה צריך להביא לאלול, לתשובה, חודש התשובה, אחרי שמתבוננים בעשרות הנועות שקראו לעם ישראל, כפי שאמרנו בתשעה באב, יותר ממאה עשרות, כפי שפרופסור היסטוריון צרפתי אמר, שהוא מאמין באלוקים, שהוא ראה בתשעה באב, ככה בצרות, אפילו גירוש קטיף היה צריך בתשעה באב, רק שמו לב שזה לא מתאים, עשו את זה ביהודה או יוד בית אב לאלה שלא עושים. בכל זאת, זו היסטוריה שצריכה ללמד ולהביא את ישראל לאלול חודש התשובה. אחרי שרואים את ההיסטוריה, כפי שאמרנו, הספר שלנו באמת מקיף את כל הדברים האלה, מראה את הדברים שקורים בחודשים האלה, והכל הכל לחזק אמונה, להביא את עם ישראל לתשובה ולגאולה שלמה במהרה, ואמנו, אמן.